מה את עושה עכשיו? תתארי מה את בעצם עושה. אני מעבירה סימו ומאחדת אותו. כן. במכונת פסטה. כן. אחרי שאני מעבירה במכונת פסטה, אני מאבדת אותו. לצורות, כלומר, אני מקפלת אותו בצורת אקורדיון, אז אני חותכת ומאבדת אותו לעלה, כאשר העלה הוא ארוך, את הגליל הזה אני מחלקת לשישה חלקים, בונה אותו לפרח. אחרי שאני ממלאה אותו גם בפימו שקוף במקרה הזה, אני מצרה אותו שתכף התהליך הזה יהיה, אחרי זה יש לי גליל שאיתה אני יכולה לעבוד ולעשות את כל המוצרים האלה. הבנתי, יופי. באותה שיטה עשיתי את כל הגלילים. תגידי רק איך קוראים לך? נורית נאור. נורית נאור, ואת פעם ראשונה בירית, נכון? פעם ראשונה בירית. ואיך נראה לך? נחמד מאוד. יופי, תבואי עוד, נכון? תבוא עוד פעם, כמובן. זאת אומרת שאם מישהו יראה את הסרטון הזה והמוצרים שלך ימצאו חן בעיניו, הוא יוכל למצוא אותך כל יום שישי פה, נכון? אז כל יום שישי בקראו זה. תודה. תודה לך. Conduce nueva empresa, ¿dónde están para firmeza? Con tu brazo libertario, aquí se queda la cara, la entrañable transparencia de tu querida presencia. Che Guevara.